שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה שלומכם? מה העניינים? תודה שבאתם. זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, עופרה לאט! בעצם את פעם ראשונה פה. נכון, נכון. בדרך כלל מקובל שמי שמגיע לפה פעם ראשונה מספר את מהלך חייו עד הרגע הזה. אז מי את, מה את? אז אני אקצר. כן. עופרה לאקס. עופרה, אוקיי. עופרה נשואה, אם לשישה, גרה בלוד. כתבת עיתונאית בעיתון בשבע, חברת מערכת. כתבתי שני ספרים עד כה, גם על קהילות גוש קטיף מאחרי הקירה, וגם את הביוגרפיה של פנחס ולרשטיין. וואלה. טוב, ברוכה הבאה. ברוכים הנמצאים. אותך לא צריך להציג, בני ציפר! זה קטע שאתה אומר, אני לא צריך להציג ומציג. מה נשמע? בסדר, אני יודע. אני קצת בדיכאון, באמת. כן, זה בכל זאת, לא שאני מאשים אף אחד, אבל כן יש הרגשה רעה שעכשיו הכל... ביבי הוריד בסקרים, היה סקר בחדשות 12. טוב, שטויות, זה באמת שטויות. זה כמו שגידו, אוקיי. בסדר, ברור שאנשים כמוני גם, אני אוהב את ביבי, אבל אני עדיין מרגיש רע. אבל אחר כך זה יעלה, הכל יהיה... טוב, תכף ניתן לך להרחיב בעניין הזה. דוד רוזנטל, רבותיי! ערב טוב, מה העניינים? בסדר, אני דווקא, אני יותר אופטימי. עכשיו, ראינו כבר, איך אומרים, כבר היינו בתחתית, כבר היינו בתחתית האוקף. מכאן ועלה כבר אפשר רק לעלות. כן. גרוע ממה שהיה, אני לא מאמין שיהיה. יכול להיות עוד הרבה יותר גרוע. כן, אתה חושב? ברור, מה זאת אומרת? אני מקווה שלא. אוקיי, בסדר. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, איש המאחזים, יריב אופנהיימר. שלום, ערב טוב. אני אולי אספר מה קורה אני אגיד לך, אני גם שותף לדכדוך הכללי, אבל משהו אחד בכל זאת מצאתי שיודד אותי. הסתכלתי בליינאפ למשל, שמייצג את מה שקורה היום. כן. המילה סיפוח לא נמצאת שם. אוקיי. נראה לי שהיא התנדפה. אז הנה, הבאת לנו. פחות לי יש איזה נחמה קטנה, תנו ליהנות. יפה. זה יבוא, בוא יבוא. בסדר. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם וזה בסדר מבחינתכם, אז בואו נתחיל. המשוואה הפשוטה. ירידה בתחלואה, חיזוק המשק, עלייה בתחלואה, פגיעה ממשית במשק. כדי להציל חיים וכדי להציל את המשק הישראלי, אנחנו חייבים לשטח את העקומה. מצב המשק והמצב הבריאותי תלויים זה בזה, ואנחנו חיים באיזון בין שניהם. צריך להבין, הצעדים הלא פשוטים שהממשלה עשתה היום נותנים תקווה, ואני מציין רק תקווה שבעוד שבוע או שבועיים לא נצטרך להכריז על סגר כללי. טוב, זה המצב, אנחנו רגע לפני סגר כללי, בינתיים סוגרים חדרי כושר ומועדונים וברים ובתי כנסת מצטמצמים ל-19 אנשים, שכחתי מישהו משהו? כן, אני חושב שצריך שיש משהו, אי אפשר לא להיות, אני באופן כללי מאמין, מה שביבי אומר אני עושה ומה שהחוק אומר אני עושה. אבל יש דברים שלא פיירים, כאילו, וגם לא הגיוניים. חדרי כושר, כל מה שקשור לספורט, אני חושב שכן היה צריך להשאיר פתוח. מצטער לו מאוד להגיד, כי זה גם פוגע בסופו של דבר בבריאות של אנשים. אני חושבת שהגענו למצב שדרוש מנהיג. זאת אומרת, להגיד, תפתחו... רגע, אין מנהיגות שסוחפת את העם. יש מנהיגות שאומרת, תפתחו, תסגרו, עכשיו 19, עכשיו 50, עכשיו זה. זה לא מנהיגות. לתת כנסות של 500 שקלים על מסכה, זאת לא מנהיגות. מנהיגות זה מישהו שאני הולכת אחריו ואני אומרת, אוקיי, קודם כל הוא איתי, דבר שני הוא נותן לי תקווה, ודבר שלישי שנשבר בגל הראשון, ואני מאוד מקווה, יולי אדלשטיין בדרך הנכונה בקטע הזה, דוגמה אישית. דוגמה אישית, אני הולכת, קנית את האמון שלי, אני הולכת אחריך. בעיניי אנחנו רואים תוצאה של פרטאץ', פרטאץ' של הגל הראשון, של סוף הגל הראשון. אחרי הגל הראשון, נתניהו אמר לכולם, צאו, שתו בירה. נתניהו אמר, כולם צעקו, תפתחו, תפתחו, תפתחו. אבל למה אנשים צעקו? למה אנשים צעקו, תפתחו? למה? כי הייתה אווירה שהכל סבבה, למה? בגלל שלא היה באמת סיוע רציני של הממשלה למי שצריך את הסיוע הזה, ולכן אנשים נענקו ואמרו, תפתחו, מכיוון שאין לנו רשת ביטחון. ואז פתחו, ואני מזכיר שנאמרו בהרבה מאוד מקומות, את המשפט הבא נאמר.
אנחנו המדינה שפותחת הכי מהר נכון, את הכל נכון, את באופן נכון, חסר אחריות. נכון. ומי אתה לא זוכר מה היה פה? כמה צעקות היו פה לפתוח? אבל בשביל אתה רוצה מנהיגות. לא, באמת, כולם צועקים. עכשיו, אז עכשיו המנהיגות בסדר. בזמן הזה שאתה פותח, אתה מצפה ממקבלי ההחלטות לחשוב שני צעדים קדימה ולהתכונן ליום שאחר. לא, לא, לא. בוא, כשפתחו, כמו שכבר נאמר, באמת היה כל הזמן צעקות, אתה צריך לפתוח את המשק, למה סוגרים, אנשים נחנקים. כן, ויורם לס היה כוכב האולפנים. נכון? בוא, יורם לס הוא עדיין לא ראש ממשלה, הוא גם לא שר בריאות, גם לא מנכ"ל משרד הבריאות. תמיכה ממשלתית חייב להיות לגבול, וכל תמיכה ממשלתית שיש היום, אנחנו כולנו נשלם עליה בריבית דריבית במשך הרבה מאוד שנים. יש כמובן תחתית מאוד ברורה ליכולת הסיוע הכלכלית של הממשלה, וזה אנשים שוכחים. כאילו הממשלה... יש עוד הרבה. יש עוד הרבה בכיסים. כאילו הממשלה יכולה לרצה... יש עוד הרבה, יש עוד הרבה כסף. שנייה, בואו נראה מה אמר ראש הממשלה היום, בסדר? שנייה אחת, בואו נראה. היום יש כ-90 חולים קשים, וזה מכפיל את עצמו כל 4 ימים. אם לא נפעל עכשיו, אנחנו נקבל מאות ואולי למעלה מ-1,000 חולים קשים בשבועות הקרובים, דבר שישתק את המערכות שלנו. לכן אנחנו נדרשים לצעדים מיידיים, צעדים מיידיים שימנעו מאיתנו את הצורך לעשות צעדים הרבה יותר קיצוניים בהמשך. עכשיו, ברוב הדברים שמובאים לפניכם כאן, אנחנו לא נגענו. ההתמקדות שלנו היא בעיקר בהגבלות בהתקהלות במרחבים סגורים. מה? אין מנהיגות? יש. אין? יש עוד פעם, יש מנהיגות שיודעת להגיד, פתחנו, סגרנו, אפילו יש פה נימוק קטן. זה אירוע שהוא... זה אירוע שנוגע לבת של החברים שאמורה להתחתן מיד אחרי תשעה באב. אבל יש בגייפה, יש בגייפה. אני חושב שביבי עכשיו בגדולתו, כי הוא בכלל לא, הוא לא פופולרי, ולמרות זאת הוא עושה החלטות קשות. בטח, כי אחרת זה לא יהיה כאן אדם. הרגע הקשה של מנהיגות, זאת המנהיגות, ללכת לעשות דברים לא פופולריים. יש מנהיגות, קוראים לה נפתלי בנט, והיא מוכיחה כל יום שיש אלטרנטיבה על המדיניות של הממשלה. אני לא מסכים עם חלק גדול מהצעדים שנפתלי בנט מציע, אבל אני כן אוהב את הגישה העניינית שלו, ואני מרגיש שיש כאן את נתניהו שהתעורר מאוחר, התעורר רק עכשיו. היא כלל לא טובה יותר. וכל התקופה שבה הייתה הפוגה במגפה, נתניהו התעסק בכל נושא אחר, סיפוח, עניינה ואישייה, ולא היה מוכן לרגע. אני אגיד לך מה מעצבן אותי. רגע, אומרים שיש לנו את בנט. יש לנו את בנט קונטרול. אז רגע, תנו לנו לגבור את האייטם, שנייה, כן, בבקשה. מה שקצת מעצבן אותי פה זה, יש איזושהי ציפייה ממנהיגות שתעשה איזה משהו מופלא שאני לא יודע מה. לא, בסך הכל, כל מה שצריך. אילו כולנו היינו שומרים על הכללים כל הזמן כמו שצריך, לא היינו מגיעים למצב הזה. אבל אתה שומר על כללים שאתה מאמין. או באמת הולכים עם כל המסכות. לא, הם מסכות, שזה דבר פשוט. זה ציבור השם. במידה רבה, כן. נו, באמת. לא, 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 יריב, רק ביבי אשם. רק ביבי אשם. הוא קיבל את הקרדיט, הוא רצה את הקרדיט לזה שהוא ניצח את הקורונה. הוא ניצח. הוא חושב שהקורונה זה עוד איזה משחק ש... נכון. לא, אז אם הוא קיבל את הקרדיט על ניצחון הקורונה... תראו, אף אחד לא אשם, המגפה אשמה, תראו, בגרמניה ואוסטריה, כביכול שיתחו ופתחו הכל והכל, ושוב התחיל, ויש גם נכון, שני... נכון, אבל כדי שנוכל ללכת... הציבור, השם כן, שהוא לא ממושמע, אבל זה לא זה, המגפה אשמה. בני, אבל אנחנו... היא מתנהגת בצורה... מצאנו את השם, המגפה אשמה. בואו נמשיך בבקשה, המגפה אשמה, הבנתם? כן. תמשיכו. בדיוק. ההפעלה כרגע של הכלי כהפעלה אוטומטית, ששולחת אס-אמסים לרבבות ואולי מאות אלפי ישראלים, היא לא אפקטיבית והיא שוחקת את האמון של הציבור. למה? כי הכלי הוא טיפש, הוא רק יודע שהייתם במרחק 15 מטר או whatever אחד מהשני, אבל אולי היה קיר ביניכם, אולי בכלל הייתם עם מסכות, אולי זה פשוט לא קרה. לכן זה חייבים להחזיר את הכלי להיות כלי עזר, אבל רק בן אדם שמתקשר לחשוד ומדבר איתו ושואל אותו איפה היית בשעה הזאת והזאת, רק בצורה הזאת אפשר וצריך להכניס בן אדם לבידוד. בלי זה, אנשים מאבדים את האמון בהוראות האלה וגם לא יעמדו בזה.
אוקיי, אוקיי, אוקיי. היום אגב, אופנהיימר, היום בנט אמר שהממשלה בהלם קרב, או ביבי בהלם קרב, או אתה יודע, זה עד הסוף הולך פה... זהו, שאם הוא היה אומר את הדברים בתמימות, אז זה היה נחמד. אז הייתי מאמין לו. העניין הוא שלא מאמין לו, כי הכל אצלו כל כך בולט מפוליטיקה. אבל לפחות הוא מציג אלטרנטיבה כלשהי. כן, אופנהיימר. שר ביטחון היה מאוד אקטיבי. תראו, מה שהוא אומר פה זה דברי טעם, כי יש איזו מחשבה שאפשר לנהל את המלחמה בשלט רחוק. אנשים קבלו אס-אמסים. לא, אנשים צריכים כתובת אנושית, הם צריכים לדבר עם אנשים, הם צריכים לראות בדיוק מה קרה. כשאתה שולח בן אדם שבועיים לבידוד, אז הוא לא עובד, כל המשפחה שלו מנוטרלת, זה לא עניין של אס-אמס. ואם אני ממשיך את מה שהוא אומר, אז בעצם המערכת נכשלה בהיערכות לגל השני. לא גייסו אנשים, אין טלפונים. היא לא נחשבת. יש תקלות במערכת, בסדר. אז בגלל שיש תקלות במערכת, אז צריך לבטל את הכל. כאילו, יש תקלות, אז צריך לתקן אותה. אבל העניין הוא שהעצות שמקבלים מאנשים כמו בנט, הן עדיפות ריח של כאילו לעשות ככה, כלומר, לקלקל. זה לא בשביל, אין בזה שום דבר קונסטרוקטיבי. אני רוצה להוסיף על זה, יש כאן דבר פשוט. בוא נניח שהיו נערכים, כמו שאתה אומר, הם מגייסים את כל האנשים, ובסוף הגל השני הזה לא היה מגיע כעת. אז מה הם אומרים? בזבזו כאן מיליונים לגייס אנשים למשרות חסרות תכלית, ובזמן הזה שהם יכלו ללכת ולמצוא עבודה אחרת. בזה אתה צודק, בזה אתה צודק. כל דבר שתעשה, זה כמו בפרשות שאנחנו קוראים עכשיו. איפה השומים והבצלים והאבטיחים, תחזיר אותנו. אני רוצה להגיד משהו קצת אחר על בנט. אני חושבת שהוא קורא לו משהו נפלא, משהו שחבל שלא קרה קודם, אבל אנחנו מסתכלים קדימה. הוא יורד אל העם, הוא שומע את כולם, לא רק סרוגים וסרוגות, ולא רק מתעסק בענייני ימין ושמאל. פתאום הוא רואה שבאמת יש בעיות כלכליות ובעיות חברתיות, והוא מגיע לכל מקום בארץ. רגע, את אומרת את זה באירוניה? אני אומרת את זה ברצינות, ואולי סוף סוף יהיה לו איזה... בני, אתה יודע מתי אני מלמד מערכת בנט? כי מילה אחת הוא לא יצא נגד נתניהו בנושא של הסיפוח, כי גם הוא מבין שכמה שחשובה לו ארץ ישראל, יש עכשיו משהו חשוב יותר, והוא באמת, לפחות להבנתי, רוצה... אני חושב שזה... כמו שאומרים, מי שנכווה ברותחים, נזהר בצוננים, מי שכבר מכיר את בנט מקודם, אז יודע שבוא, אני לא יכול להאמין לזה פשוט. אני מאוד מאמינה לבנט, ואני חושבת שבן אדם שהוא באמת רוצה להיות אלטרנטיבה שלטונית, אז בוא'נה, הוא ירד ממגדל השן, והתחיל לעשות סיור פה ושם בארץ ישראל, מה שבטוח, יש לו אנרגיות? כמה אנרגיות? כמה אנרגיות יש לבן אדם הזה? כל היום הוא רץ, רץ, הולך, הוא בא, מה קורה? מה קורה? הוא באופוזיציה, הולך, תעשה פגישות. לא להאמין, אבל אפילו אנחנו פה באולפן הצינים, יש אידיאליסטיות. אבל זה גם בין היתר, האנרגיות האלה הן כל כך בולטות על רקע מה לעשות, הקיבעון והאיחור של ראש... תגיד, בואו נעשה, תקל, הוא לא מתנגד. שוטר, תקל. מה זה לזהות? תראו, הוא לא מתנגד, תראו מה הוא עושה. מה שזוז? בונה, למה אתם מרימים ידיים אבל? בונה, אבל תורידו את היד. למה אתם מרימים ידיים? קח את תעודת זהות, הוא הביא לך את תעודת זהות. אבישי, היום שבת, אבל. אבל בכלל... די. וואי, וואי, די, שוטר, היי, שוטר, שוטר. לא, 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 שוטר. בונה, תראה איזה מכות הוא הביא לו. די, בונה. למה, למה, למה? הוא רוצה לתת את תעודת זהות, למה? טוב, נורא קל. תראו, יש, שנייה, שנייה, בני, אני כבר נותן לך את רשות הדיבור, שנייה. תראו, אני מסכים איתך. מעלה סרטונים, וכל אחד בא לשוטר, תתביישו לכם ולא תתביישו לכם, כל זה. המקרה הזה נראה לא בסדר. וכל מיני, הילדה הזאת, אני לא יודע, הייתה בלי מסכה וכל מיני כאלה. אני לא אוהב שבאים כל הזמן לשוטרים בטענות. אבל מצד שני, תשמע, בני, אתה יודע, אתה רואה אירוע כזה שפוצצים בין... העניין הוא שכל הסרטונים האלה, אתה מתחיל את הסרט, אבל אתה ראית שהוא מוציא להם את תעודת זהות. אתה לא יודע מה היה קודם, אם הוא קילל את השוטר, אם הוא איזה... תראו, אני יודע שהייתי פעם, הרבה פעמים בחוץ לארץ, ונתקלתי בשוטרים בצרפת, אני לא אומר ארצות הברית וזה. אתם יודעים איזה פחד השוטרים מטילים עליך? אתה לא פותח את הפה מול שוטר, כי אתה יודע שאם אתה רק תעיז לפתוח את הפה, הם יכניסו לך כאלה מכות, ואף אחד לא יגן עליך. ופה בארץ פשוט, היחס אל השוטרים הוא מכפיר, כלומר חוסר הכבוד לשוטרים, ואז השוטרים יוצאים מהכלים, וזה מה שקורה. אני חושב שזו הבעיה, כן? כאילו, אני... קשה לי מאוד לסנגר על המשטרה בכל מה שקשור לאלימות משטרתית, כי יש לא מעט אלימות משטרתית. אבל... עצם העובדה שלא מעט אנשים, אין להם שום פחד לבוא ולהטל בשוטרים או לקלל אותם או זה, או אפילו להיכנס לעימות פיזי, זה אומר
כנראה הם לא אלימים מספיק בפעמים שצריך. וכן, זה לגיטימי ששוטר יפעיל כוח. מה לעשות, עבודת שיטור היא, כן, זה להפעיל כוח ולמנוע... זה להרתיע, לא באלימות, זה בכתבי אישום. גם וגם. כל הכבוד. גם וגם. לא בא להרתיע באלימות. הוא בא לעצור באלימות, למנוע התפרעות, למנוע פגיעה. הוא לא בא להרתיע, הוא לא מעניש. האלימות לא יכולה לתת סתירה, כי הוא לא ענישה. היא לא ענישה, אבל הוא חייב לייצר סדר במקום ולייצר סדר ציבורי. וזה כן, זה אחד הכלים. יש פה סיטואציה חדשה גם לשוטר וגם לאזרח. כי בדרך כלל שוטר נפגש עם אזרח בתוך רכב או כלי רכב, ואז יש ליחות זיהוי, ואז קל לתפוס את הבן אדם. פה אנחנו מדברים על מפגשים שנעשים ברחוב, שכל בן אדם יכול לקחת את הרגליים ולברוח, ואנשים בורחים, ואנשים לא רוצים לייצר. נכון. ולכן יש כאן אתגר חדש שמצריך גם חינוך, גם לשוטרים וגם לאזרחים. וזה ברור שבמקרים האלה נראה גם סרטונים של אזרחים מניאקים וגם שוטרים, מה שנקרא מנהיג. לי זה פשוט מזכיר איזושהי שיטה של תנועות שמאל, שחילקו לפלסטינים מצלמות לפני הרבה הרבה שנים. והם פשוט לוקחים את המצלמות מול חיילי צה"ל, והם מצלמים אותם וקוטעים את הסרטונים, וככה משחירים את פנינו בעולם. אז פשוט אזרחי ישראל, שם לכל אחד יש את המכשיר הזה, עושה את זה, אתה לוקח סרטון. לא, אבל צריך להתייחס לסרטונים עצמם. אם אתה רואה שאזרח רוצה להוציא את הילדה... אתם זוכרים את הילדה... וזה נגמר בטייזר ובפיצוץ במקור... ינון, אתה זוכר את הילדה המסכנה, באמת המסכנה, שהייתה עם תחתונים כל היום, כי המורה הזאת הפשיטה אותה, ואז בסוף התברר שזה פייק. אנחנו לא יכולים, אנחנו בעידן הטוויטר, מי צייץ ראשון, מי זה, מי יש לו יותר פיברוטי, מי זה... בואו, איבדנו את העניין הזה של רגע צד שני. עצה פשוטה, אתם רואים שוטר, השוטר תעשו מה שהשוטר אומר לכם. גמרנו, מה הבעיה עם זה? גם עצה לשוטר שתדע למה אתה מפעיל כוח ומתי אתה עוצר בהפעלת הכוח. ויש מספיק סרטונים שבהם רואים שוטרים נוהגים כמו שצריך. אני לא הייתי אומר שם... ברבא פעם אמר, מה שאתה לא מצלם לא קורה, ואם אתה לא קורה, אין מה לצלם. זה כנראה הגישה שלה. בואו נמשיך, בבקשה. פרסומות? אנחנו נצא לפרסומות, דווקא הפעם נצא לפרסומות. פרסומות ונחזור. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך ברשותכם. 3, 2, 1. הייעוד העיקרי של הלוויין ושל כל סדק הלוויינים שלנו הוא להביא מודיעין עדכני, זריז ומהיר בשביל לתת התראה מדויקת של כל איום ואיום שמאיים על מדינת ישראל הן באזורים הקרובים והן באזורים הרחוקים. טוב, יש כל כך הרבה דברים רעים ומבאסים שמעוררים מחלוקת כאן בציבור הישראלי, אז סוף סוף משהו קצת משמח, אופק 16, טכנולוגיות מטורפות. אגב, זה לא רק הלוויין עם הטכנולוגיות המטורפות, וצריך לשים לב, זה גם הטיל שמצליח לשגר את הלוויין הזה החוץ, הטכנולוגיות שאין אותה לכל מדינה בעולם. ומישהו רוצה לדבר על זה משהו, או להגיד כמה הוא מבסוט, כמה הוא גאה? שפו, מה אני אגיד לך? כל הכבוד, באמת, אחלה, אני מאוד שמח. סך הכל אתה בצד שלנו, אתה אומר. אתה רואה? זה צריך להפתיע אותך. אני יותר בצד שלנו מהרבה אחרים שאתה חושב שאני בצד שלך. לא, לא, סתם, אני צוחק. אבל לא, באמת, בשורות טובות. אנחנו כולנו בעד קיר הברזל, כולנו רוצים לראות מדינת ישראל מעצמה אזורית חזקה צבאית, ואני שמח על זה. תגדות לירדן. אני מחכה כבר לחקירה, מתי נשמע שבעצם לא צריך כזה לוויין, ויש איזה בן דוד שחזר איזה קיפון. זה כנראה לא המקרה הזה. כן, אמרת קיר הברזל, אבל קיר הברזל, אתה יודע מה זה? כאילו, מה ז'בוטינסקי? זה בא ביחד עם שתי גדול. זה בא יחד עם... לא, אבל זה מצטרף גם ליכולות של המוסד, של הימים האחרונים, שהיו שם כל מיני פיצוצים. על פי פרסומים זרים. אחד כנראה תקעו להם... על פי פרסומים זרים, כמובן. לכאורה. שדפקו להם שם את הפרויקט של הצנטריפוגות, ונראה שמישהו עובד שם, לא סתם העריכו ליוסי כהן את ה... מה שמוזר זה שאיראן, עם כל המכות שהיא מקבלת, ובכל זאת זה מעצבן שהיא מחזיקה... הם כל כך שונאים אותנו, זו שנאה כל כך תאומית, שהם יכולים לאכול לחם עם שמן זית ולהשקיע את כל הכסף בצנטריפוגות. אנחנו לא שומעים אף פעם מה אומר העם שם. אני חושב שהדבר הכי חשוב היה להביא עם הדבר הזה, החללית הזאת,
עם הלוויין, להביא איזשהו... מה חושב העם האיראני... מה זה חושב מה הוא חושב? לא, מה חושב? האם יש שם משטר דקני? אבל זה... בתקופת ההסכם עם ארצות הברית, העם האיראני היה בעד רפורמות, כי הוא חשב שהרפורמות יביאו גם רווחה לו, ובין היתר ההסכם עם ארצות הברית. מה שטראמפ עשה, שבר את האמונה של אותם אנשים, הם נחשבים היום כשמאלנים, ודווקא הקיצוניים, שהם יותר רדיקליים, אומרים, אתם רואים, חתמנו הסכם עם ארצות הברית, הפרנו אותו, ולכן אנחנו נחש. יש פה אבל לקח חשוב נוסף, אבל צריך לזכור שאיראן עד 79 הייתה דווקא מדינה ידידותית לישראל, הייתה בעלת ברית של ישראל, שזה בעצם גם אומר עד כדי כמה הפכפך כל המזרח התיכון, הידידים של היום, לך תדע מה קורה איתם מחר, והאויבים של היום, בוא נראה מה איתם מחרתיים. אני רוצה רק להגיד שזה באמת משמח שאנחנו כל הזמן מתעסקים בנגיף כל כך כל כך קטן וכל כך הרבה משאבים ומיליארדים נשפחים וזה. ווואלה, לדעת שהמערכות ממשיכות לעבוד וממשיכות להתפתח ולא הכל משתתק, זה זריקת עידוד ביום כזה. טוב, בואו נמשיך בבקשה. יורם, אקשן. מי צייץ? טוב, זה מצחיק, כי בדיוק אנחנו עזבנו את הפייסבוק, שלושת המוסקטרים, ועכשיו זה רץ היום ברשתות, מישהו בשם מופר קופלמן, שכתב רק רצח שלו יחזיר לנו את המדינה, מוות לביבי, עם די הרבה סימני קריאה. ומישהו התלונן עליו, וזה מה שהוא קיבל מפייסבוק. תודה על המשוב ששלחת, תודה שדיווחת לנו על כך. הפוסט נבדק. ואף שהוא אינו מנוגד לאחד מכללי הקהילה הספציפיים שלנו, עשית את הדבר הנכון בכך שהודעת לנו עליו. אנו מבינים שהוא עדיין עשוי להיות פוגעני, אך לא, או לא נעים לעיניך, ולכן אנו רוצים לעזור לך לראות פחות דברים כאלה בעתיד. כלומר, את הדבר הזה, את ההסתה הזאת לרצח של ראש הממשלה, פייסבוק לא מוחקים. לא, אם זה אלגוריתם שבודק שם את כל הדברים... לא, יש שם אנשים. אז אלגוריתם מטומטם לחלוטין. ואם זה אנשים, אז זה זדון. זה לא רשלנות, זה זדון. קשה לי להאמין שבן אדם אישר את הפוסט הזה. אני מעריך שזה בהתחלה אלגוריתם, ואחרי זה יש מספיק תלונות. אז זה אנשים. ואני רוצה להזכיר לכם שמי שצנזר את פייסבוק וקרא לצנזורה בפייסבוק היה גלעד ארדן, הייתה איילת שקד בתקופת תקיפת היחידים. להסתה. בין היתר. להסתה. להסתה ולאנטישמיות, נכון? להסתה ולאלימות. לכן הימין הוא זה שאמר בואו נצנזר את פייסבוק. לא, אבל את הימין, הימין, אנחנו עזבנו את פייסבוק בגלל שמצנזרים דעות, לא בגלל שמצנזרים... האם דעה גזענית היא דעה לגיטימית? האם דעה שהיא מדגדגת את הרצון להסתה לאלימות? יריב, יש גבולות מאוד ברורים. מה היא הסתה לאלימות ומה לא הסתה לאלימות? יש סף מאוד ברור להסתה לאלימות, להסתה לרצח, ויש דעות. אתה יכול להגיד שזה גזעני, אני יכול להגיד שהדעות שלך הן אנטי-ישראליות. או אנטי-יהודיות. ושתיהן עומדות בגבולות של חופש הביטוי, מותר לך לדבר, מותר לי, אחלה שוק של דעות, וברגע שפייסבוק מנסה להנדס תודעה, אז בסוף זה יחזור אליה כמו בומרה. מה שנורא פה זה הכדור שלג הזה, שזה התחיל מזה של קריאות לרצח ראש הממשלה, שהיו כאלה פה ושם של משוגעים וכו', ופתאום עכשיו זה נהפך לדבר כביכול שכל אחד יכול לכתוב ולא מקבל את זה. זה לא מגדל כללי הקהילה. מה זה? במשטרה על הדברים האלה, ואנשים גם יתנו את הדין על הדברים האלה. זה לא נכון, זה לא הפך להיות שום טרנד ושום נהלה. לא, אבל זה יותר ויותר אנחנו פוגשים את זה, לא יודע. אני רוצה לומר דבר פשוט. כל אחד כזה תמצא 100 שקוראים לשמאלני לרצוח אותו. לא, ממש לא. אני רוצה לומר דבר פשוט. חופש הביטוי נמדד בדיוק בביטויי הקיצון, בדברים שקשה לנו לשמוע, קשה לנו להכיל. הגבול הוא רק קריאה לאלימות. שם צריך לעצור, אבל עד שלא הגענו לשם... אני מסכים. אנטישמיות מותרת? מה זה אנטישמיות? האם אני אומר כל היהודים הם משהו? כל זמן שאין כן, אם אני אומר שכל היהודים יש להם אף ארוך והם רוצים רק כסף ורוצים להשתלט את העולם? מכורה נורא, אבל זה חופש הביטוי. אוקיי, מעניין. אגב, יש עכשיו את הרשת הזאת פרלה, זה רשת צרפתית. כן, קוראים לזה, כאילו כותבים את זה פרלר, אבל מבטאים את זה פרלר. ואני פתחתי שם חשבון, ואנשים עכשיו עוברים לשם, כי הם אומרים שהם לא מצנזרים. אז אם לא מצנזרים, אני מוכן לקחת בחשבון את הדבר הזה, אבל אני לא מוכן שיהיה לי אח גדול שיצנזר לי את הדברים. רבותיי, בבקשה, בואו נמשיך. מה שהייתי רוצה, שיהיה גזר דין מוות למחבל, ואני מקווה שיום אחד מדינת ישראל תוציא את זה לפועל, כי דם יהודי הוא לא הפקר. אוקיי.
גזר דין מאסר עולם למחבל, המשפחה רוצה גזר על המשפחה של אברהם חסנו, השם יקום דמו, שנרצח, הוא ירד, אם אתם זוכרים, הוא ירד מהמסעית, זרקו עליו אבנים, זה היה בא מחברון, ירד מהרכב, ואז באה המסעית ודרסה אותו. במתכוון. כן, במתכוון, רצח אותו הנהג. לא, העניין הוא שעכשיו היה בערעור, עכשיו הישיבה הזאת הייתה ערעור שבה החמירו את עונשו של המחבל. עכשיו המשפחה רוצה עונש מוות. אתה בעד עונש מוות, בני? קשה לי, לא. כלומר, אני לא בעד עונש מוות, כי אני לא יכול לחשוב על הדבר הזה. זה מנוגד, איכשהו מנוגד ליהדות. לא יודע, זה מנוגד ליהדות? ביהדות זה נמצא די הרבה. לקחת חיים של אנשים. לא, לא נכון, סנהדרין שהייתה מוציאה, להורג היו קוראים לסנהדרין קטלנית. זה לא נכון, אבל זה נמצא. אני אצטרף לבני, אבל מסיבה פרקטית. בוא נלמד מהמדינות הדמוקרטיות שיש בהן עונש מוות. אנחנו רואים שזה פשוט לא יהיה. זה הרבה שנים, הרבה ערעורים, הליכים משפטיים מאוד יקרים, שרק אחרי 30 שנה מוציאים את הבן אדם להורג. כולנו יודעים הרי מה יקרה כאן, אם אנחנו רק ננסה לאמץ את התהליכים האלה. לא צריך עונש מוות, זה פשוט לא פרקטי. מה כן צריך לעשות? כללי הפתיחה באש. רגע, זה לא צודק אבל עונש מוות? שנייה, מבחינת הצדק. רגע, אתה יודע... זה לא צודק? לא, בסדר, אבל עונש מוות, ואז זה גם יוכל על פושעים בארץ. כן, פרקטי זה כללי הפתיחה באש, מה שנקרא, עדיף שלא יתפסו אותם. מבחינה פרקטית, עונש מוות מכשיר רצח, כי הוא אומר, מותר להרוג. עכשיו השאלה, מי הורג? האם זו המדינה? האם זה בן אדם? האם זה כן? יש הרבה דברים שלמשטרה מותר להפעיל אלימות. בשביל למנוע אלימות אחרת. זה לא כאמצעי ענישה. אני אומר מוות, רגע שנייה, מוות כאמצעי ענישה מכשיר הרג של אנשים. והיום אתה תהרוג את מי שאתה חושב שהוא צריך להרוג אותו בגלל פיגוע, מחר זה יהיה אנס, מחרתיים זה יהיה גנב, נוריד פה ידיים לאנשים. זה דבר שאסור לעשות. גם ליהדות, זה משחית את החברה. רגע, שנייה, בן אדם, סליחה, בן אדם שנכנס, שנייה, בן אדם שנכנס לבית ביתמר ורוצח את משפחת פוגל על ילדיה, לא מגיע לו למות עונש מוות? לא, אתה תשלול חיים, אתה תשלול חופש, לא תשלול חיים. ואחרי זה הוא משתחרר באיזה עסקה. הוא תמיד משתחרר. יש אנשים שגם מתים בכלא, זה כבר אחרי. אני חושבת שגם משפחת חסנו ברשותם, אני לא שאלתי אותם, אבל הכאב הזה, הוא לא בגלל שבאמת רוצים לראות את הבן אדם הזה גמור, אלא בגלל שתנאי הכליאה הם מחפירים, בגלל שהאנשים האלה מקבלים קצבאות, בגלל שברגע שאתה נכנס לכלא, אז בואו, לא היינו רוצים להיות בכלא, אף אחד מאיתנו, אבל הם מקבלים, זה לא פייק ניוז. אני אסביר לכם, אני אסביר לכם. רגע, תן לה רק לסיים, תן לה לסיים, שנייה. אני לא אומרת, יש את ההתבטאויות קיצון שהם הולכים עכשיו לשטע הנוגות. הם לא, הם הולכים לכלא. אבל יש, בצד מעשי הרצח, יש המון רווחים, ואותם צריך לקטוע. אבל אם זה פייק ניוז, ואם בן אדם נכלה לצינוק, תני לו להשיב, תני לו להשיב. סכומי הכסף שמקבלים הם זניחים. לא באמת. לעומת סכומי הכסף שהיה מרוויח אם הוא היה נשאר אדם חופשי. זה אחד. שתיים, אף אחד לא רוצה שישללו את החופש שלו. שלוש, אסירים ביטחוניים לא יוצאים לחופשות, לא קוצבים את עונשם, ואם אין עסקאות, והרבה פעמים אין עסקאות, הם מבלים עד יומם האחרון בכלא בתנאים שאף אסיר ישראלי לא מקבל, כולל הגרועים ביותר. בסדר. אז שאף אחד לא יקרה, מה שקרה, פה היה הרי הייתה מאומה בבית המשפט, למרות שהוא קיבל מאסר עולם וזה היה רצח. העניין היה בגלל החוצפה והחיוך הזה שהיה לו על הפרצוף, שפשוט היה אפשר, שאפשר להשתגע ממנו. המשפחה הזאת השקולה פשוט השתגעה מהחוצפה ומהיהירות של האנשים האלה. הגישו כתב אישום על הריגה בהתחלה? כי לא מדובר פה בבן אדם שקם בבוקר ואמר, היום אני הורג ישראלי או יהודי, אבל... אלא מדובר פה באירוע שגם בפרקליטות חשבו שהוא צריך להיגמר בהריגה, ובלחץ המשפחה הוא שונה לרגע. אבל מה אדם רוצה? מצייץ. אוקיי, עמית סגל צייץ, כמה שרי ביטחון ורקטות עוד לעבור עד שנבין שעזה אינה עוד נושא פוליטי, דהיינו, אין שום הבדל בין נתניהו ובין את ליברמן, גנץ ואיזנקוט שבטח יבוא, כולם יבטיחו למוטט ולהחריב, וברגע שהתיישבו על הכיסא יפעלו בנחישות למוטט את מערך הדיונות של חמאס, זה אחרי שחמאס ירה אתמול כמה רקטות וצהל השיב בירי על whatever, אוקיי? אז עכשיו אנחנו רק זוכרים למי ששכח, שגנץ ואשכנזי הבטיחו בקמפיין שלהם, או ערים וגבעות, לא ערים ודיונות, אלא ערים וגבעות שהם ימוטטו את חמאס, ישפילו אותו, יהרגו אותו, יפוררו אותו, אצלם זה לא יהיה, לא יהיה פרוטקשן, לא יהיה זה,
לא יהיה שום דבר. טוב, מי רוצה להכריז? כן. טוב מאוד, טוב מאוד שאנחנו לא, שלא, שאין לנו מטורפים בממשלה, רק זה היה חסר. גם נוסף לקורונה, גם יהיה טירופים של כאלה לכבוש עכשיו את עזה, או לשטח את עזה, כמו שאומרים. טוב מאוד שכך המצב. הרי זה מין מחלה שאין לה מרפא, נו, זה מחלה חסורת מרפא עזה. אבל מה אתה תעשה? הוא קצת מורכב. הבעיה שלי לא עם המדיניות, אלא עם ההבטחות. אל תבטיחו את השטויות האלה, כי זה באמת מביך אחר כך, וזה פופוליזם זול. וגם לעמית צריך להגיד, עם כל הכבוד, זה לא שאם מחר הם יקבלו החלטה למוטט את חמאס, יש איזה כפתור שלוחצים עליו וחמאס נעלם. אז זה גם איזה סוג של איזה אשליה. אני רוצה להזכיר כאן את החטא הקדמון, שאנחנו מציינים עוד מעט 15 שנים. ממש אוטוטו. ממש, ממש. תשעה באב זה שלושה שבועות. י"ז בתמוז עוד רגע. אנחנו מציינים 15 שנים לעקירה מגוש קטיף, כאשר אנשים הבטיחו שלא יהיו טילים, ויש סבבה, וזה... יישר כוח. בואו נראה לאן הגענו. יש לנו מדינת טרור. אל תשכחו מה היה בגוש קטיף. לא, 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 בני, סליחה. אריק שרון, אני חושב שאנשים מתבלבלים. אריק שרון, זכרו לברכה, עשה את חומת מגן ביהודה ושומרון. בעזה, ברצועה, הוא ברח. הוא לא רצה לעשות חומת מגן ברצועת עזה. האלטרנטיבה לא הייתה להישאר כמו שזה היה עם הפצפרים שירו. האלטרנטיבה הייתה לעשות שם סדר ולתת לרשות הפלסטינית, כמו ביהודה ושומרון, לשלוט על החיים של הפלסטינים, כמו ביהודה ושומרון. זאת הייתה האלטרנטיבה. וכולם התכחשו למה שיקרה, ושנייה אחרי ההתנתקות זה קרה. ומאז אנחנו אוכלים את ה... חכי, אנחנו עוד לא אכלנו את זה. במבחן אדם, בני צודק, עד היום נהרגו פחות אנשים שיצאנו בהתנתקות ביחסית לזמן שעבר, לעומת התקופה של... השאלה אם אנחנו לא כמו אותו בן אדם שנופל מגדל, ובקומה ה-12 הוא אומר שמצבו בינתיים בסדר. אני חושב שאריק שרון עשה מהלך גאוני שהוא עזב. למה? מבחינה אסטרטגית כללית. כי הוא עשה נתק גמור בין הפתח ובין חמאס, והפרד ומשול זאת השיטה הכי טובה. בואו, הוא לא ידע שחמאס השלוט. החמאס השתלט על עזה, זה לא היה מתוכנן. זה לא תוכנן. החמאס השתלט על עזה. זה היה ברור שזה מה שיקרה. לא יודע למי זה היה ברור. זה היה ברור. לפי דעתי זה היה ברור לשרון שכך יהיה, וזה המחיר. אני רק רוצה להגיד ליריב שאני לא סופרת רק דם. אני סופרת ילדים שחזרו להרטיב. אני סופרת דור שלם. שלם. שגדל עם טראומות ופוסט-טראומות, ונראה, זה לא ילד אחד או שניים, זה כל הדרום שלנו. אבל אתם שוכרים. זה החיילים. אבל אנחנו עוד לא שילמנו את מלוא המחיר. יש שם עשרות אלפי טילים היום שמכוונים למרכז הארץ. נכון. זה עוד יגיע, הם לא מכוונים סתם. עדיין הנזק בחיי אדם. גם לדרום זה מספיק. זה לא צריך להיות מכוון למרכז הארץ. גם לדרום זה מספיק. את צודקת. טוב, רבותיי, הפסקת פרסומות, איך חוזרים? תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ובואו נרד דרומה, צהל יורד דרומה, יש על זה הרבה מחלוקות. אני היום ראיינתי ברדיו את האלוף במילואים בריק, שאמר שחייבים לעשות את זה, כי 8200 לא יכולים להיות בלתי מוגנים במרכז, והדרום הרבה יותר מוגן, מה שבנו להם שם בהשקעה של 500 מיליארד שקל. בואו נראה. צהל רואה בנגב, ואמן רואה בנגב, את המקום הנכון להתפתח בו, ואני משוכנע שתוך שנים ספורות, 4-5 שנים, 6 שנים, המתקן האיכותי ביותר לייצור מודיעין לאומי יונח או יימצא במקום שבו אנחנו יושבים כרגע. טוב, מצד אחד זה מאוד מרגש ומאוד משמח שיורדים לנגב. א', זה ציוני, ובן גוריון, זכרו לברכה, אמר שמדינת ישראל תיבחן בנגב, במדבר. ויש קרב על הנגב שאנחנו צריכים לנצח בו, והוא חשוב. מצד שני, אנשים גרים במרכז, ואנשים ב-8200 זה אינטליגנטים שקשה להם לרדת כשהם רכבת. אז הם בסדר, אז הם יצטרכו קצת להתאמץ. אגב, יש לזה שתי מעלות חשובות מעבר לזה, כל מה שאתה ציינת, של השתלטות שם על הנגב. צריך לזכור, זה גם מפנה הרבה מאוד שטחים מאוד יקרים במרכז, ואין שום הצדקה שצהל יושב על שטחים יקרים כל כך. ובאמת, אתה יודע, יש מצוקת דיור, מדברים על זה, יש לזה גם אספקט
כלכלי מאוד חשוב. וחוץ מזה, ברגע שצהל עובר לדרום, זה ימשוך לשם יותר אוכלוסייה איכותית. זה טוב לדרום, זה טוב לכל הסביבה כולה. מה גם שאם תהיה תחבורה טובה, כאילו, כמה כבר זה... לא, צריך לעשות רכבת. בסדר, אז יעשו רכבת, זה יפתח בכלל, זה יפתח את כל הנגב, חזון בן גוריון יתגשם. אני חושבת שזה בכלל לא נורא שבמקום שהדרומים יעשו את הדרך צפונה, אז חבר'ה מהמרכז יעשו את הדרך. לא, הפחד הוא שהחבר'ה הגאונים לצורך העניין, שבאמת נכס אסטרטגי, אין מה לעשות. אפשר להגיד הם מפונקים, הם ישראל הראשונה, הם אשכנזים, הם זה, כל מיני דברים כאלה. אבל בסוף כל מיני אנשים שלא מתאים להם לרדת דרומה, יעברו את הכביש להרצליה פיתוח, לחברות שם שישלמו להם הרבה יותר כסף, ובזה... אני חושבת שמדינת ישראל יודעת לפנק, היא יודעת למשוך כוחות, וגם אני חושבת שבאמת, בואו נדבר על זה, כאילו תל אביב, באר שבע, כן, לא רחוק, זה, אנחנו זה... לא מדברים, בואו כאילו צאו שנייה לכל לחשור. מדינה אחרת בעולם, אתה אומר, קפצתי משדה תעופה לעיר הקרובה שעתיים. חוץ מזה שיש לנו בעיה, אתם שוכרים שהנגב פשוט השתלטו עליו, סליחה, זה לא נשמע, זה אולי נשמע גזעני קצת, השתלטו עליו, הכאוס הזה, האנרכיה של הבדואים. בסוג של עדינות. אמרתי את זה בבובלה. האנרכיה של בדואים. אני לא חושב. בוא תן לי יריב, יריב יגיד לך שזה... וזה יעשה שם סדר קצת. אני לא חושב שבסיס זה יעשה סדר בנושא של הכפרים הבלתי מוכרים, ומאות אלפי הבדואים שגרים שם ונולדו שם, זה גם לא הסיבה שמביאים לשם אנשים. זה גם חלק מהסיבות. כי יש קרב על הנגב. רגע, אתם מטשטשים, אבל יש. הרעיון האמיתי הוא איך מחזקים בין היתר את באר שבע, ואיך הופכים את באר שבע לעיר רצינית וטובה שיש בה... היא לא עיר רצינית וטובה. מגוונת יותר ממה שיש בה היום. אתה בעד לרדת דרומה? אני בעד, אבל אני חושב שצריך בין היתר גם לחשוב על איך המשפחות של אותם אנשים, כי חלקם יהיו אנשים בקבע, איך גם להם יש תעסוקה. שירדו דרומה. איך גם להם יש מה לעשות דרומה. יש כל כך הרבה מקומות עבודה. לבסיס שנוסעים ברכבת וחוזרים כמו לפעמים באוניברסיטה. אנשים משוועים שם לעובדות סוציאליות ולמרפאות בעיסוק ולקלינאיות תקשורת ומה שאתה רוצה. רק תבוא, תנסה להשיג רופא באזורים האלה, רופא מומחה. כן, אני חושב, הנגב בעצם הוא העתיד. אני בעד, אבל אני לא בעד שהבסיס הזה... טוב, אלו סרטונים בטיקטוק שמעלים בדואים בדרום, דיברנו על הקרב על הנגב, אז זה סרטון שרואים בדואי נוסע בכבישי ארץ ישראל, מדינת ישראל, שזה יהיה יותר ברור, אקדח על הכיסא לידו והרימות של הסמים מאחורה, והם מעלים את הסרטונים האלה של הברחות, איך הם מבריחים את הגבול במצרים, איך הם מכינים את הסמים, ומראים כל מיני בתים עם שטרות של מאות דולרים מפוזרים על הרצפה. הנה, תסתכלו, זה דבר מדהים. על כל השולחן זה דולרים, כן? כל השולחן סידרו אותו בדולרים. זה יכול להיות מבחוץ נראה כמו איזה אוהל. בפנים הכל זה מושקע, משהו מטורף. ואני אומר, אולי מספיק לטרלול הזה, אולי מספיק עם כל הכסף שנותנים לעבריינים להרוויח מהסמים מהקנאביס, ולעשות לגליזציה, שמדינת ישראל תרוויח את הכסף. מי רוצה לפתוח? וואלה, לא. קודם כל צריך לגליזציה. בוא נתחיל עם זה, אני חושב שזה דבר נכון. אני נגד סמים. אני נגד סמים. אתה חרדי. אז הנה, אז הנה. אז הנה, אני נגד סמים, ואני גם נגד פטרנליזם. אני לא חושב שזה תפקידה שמדינה לומר לי מה לעשן, מה לא לעשן, מה להסתכן, מה לא להסתכן. אוקיי, טוב, אתה יותר פטרנליסט ממני. לא, אני יודע מה אני זכיר. אני חושב שהחירות הפרט יש לה ערך עצום, ואם המחיר של חירות הפרט זה שיהיו... כן, כן, כן. כי זה לא קנאביס, בוא, זה לא קנאביס. אגב, כל סם, למעט אם זה משהו שהוא ממש מסוכן או שיכול לסכן ילדים, ששם כבר יש מה שנקרא פגיעה סביבתית. אני הרואין הייתי עושה. הרואין הייתי עושה. עכשיו, רגע. אלה הממקרים הייתי עושה. אני הייתי עושה, עדיין אנחנו לא במקום הזה. יש עוד המון... קודם שארצות אחרות בעולם יעשו לגליזציה, ואז אנחנו נבוא בעקבותיהם. נו, באמת. יש בארצות הברית לגליזציה. איפה? לא בכולם. בכל המדינות? בקליפורניה? בסדר, נו, אז בקולורדו. השאלה אם אנחנו מדברים על קנאביס. כל הסמים מזיקים. כל הסמים, תפסיקו כבר עם השטויות האלה. כל הסמים מזיקים. אבל כולם מעשנים. בסדר, אבל המדינה לא צריכה לעודד את זה. אבל אנשים מעשנים. המדינה לא צריכה לעודד, וחובה גם המדינה למנוע. עינון, ברור לך שהסרטונים האלה זה לא יבואני קנאביס, זה אחד. ברור שזה יבואני קנאביס. זה דברים יותר רציניים. ושתיים, דיברתי עם עקיבא.
עקיבא ביגמן, ושאלתי אותו עם הראל בתוכנית. שהוא פרסם את הסרטונים. כן, שאלתי אותו, תגיד, כמה סרטונים, כמה יוזרים יש? אז בסוף, מכל הסיפור האלה, מדובר בעשרה. להגיד שעכשיו, מי שראה את האייטם יכול לחשוב שכל הבדואים הם מיליונרים שמעבירים לכאן קוקאין ממצרים. לא, מדובר בעשרה יוזרים שיש. מדובר בקומץ, כמו שיש לך עבריינים יהודים. יש לך גם עבריינים בטלפון. אני רוצה להגיד משהו, ברשותכם, אני מסיטה את זה קצת מהנושא של הסמים, ואני מגיעה לנושא של משילות. וזה, אגב, אם ניקח זנב מהאייטם הקודם, אני מקווה שבאמת ירידת צהל הנגב לא יקרה לבסיסים שם, מה שקורה לצהלים. גונבים שם על ימין ועל שמאל, ומדינת ישראל עומדת ואומרת, רגע, מה אני אמורה לעשות עכשיו? אתם רואים פה פריעת חוק מטורפת, צריך לגליזציה? סבבה, עוד אין לגליזציה, נכון? משטרת ישראל לא נכנסת לכפרים האלה, זה פוגע קודם כל בבדואים, שאי אפשר להילחם שם בביגמיה, ואי אפשר להילחם שם בפוליגמיה, ואי אפשר להילחם... אין משילות! לא הכול, אין משטרה ומשילות, אין תקציבים, אין מערכת חינוך, אין בריכות שחייה, אין קייטנות. אז מה אתם מתפלאים? שלא משקיעים שם שקט ואנשים, איזה אתם מתפלאים? אין בריכות שחייה? אוי, מה אתה אומר? נורא. ולכן הם צריכים בכל הכבוד, זה שאין בריכות שחייה לא אומר שצריך ביגמיה. אבל זה רק דוגמה לזה שאין חינוך לפנאי, אין חינוך לתרבות, אין חינוך, אין כסף, לא משקיעים, הם באשכול החינמות. אתם מתפלאים שזה הפך להיות חצר אחורית של ישראל. מה הקשר? אתה מדבר כאילו חנך אותם לאיזה תרבות. יש להם תרבות בדואית, יש להם את התרבות שלהם. עם כל הכבוד שישמרו חוק. כשהם באים לבריכה בבאר שבע, אומרים להם אנחנו לא מכניסים. כשהם באים לבריכה בעומר, אומרים להם אנחנו לא מכניסים אתכם. זה גם וגם, המדינה אשמה, אבל גם אי אפשר להטיל את האחריות על המדינה. גם האנשים עצמם צריכים להשתפר ולרצות להיכנס לעידן המודרני. כל האנשים עצמם צריכים להשתפר. המדינה לא אחראית לכל דבר. קודם כל, אנשים. מדינה ישראל צריכה להכניס, לא חסר דוגמאות. להיות יכולה להכניס לשם משטרה. לא חסר דוגמאות. שוטרים לא יכולים להיכנס. לא חסר דוגמאות למגזרים עניים, שוואלה, הם לא מגיעים לעסוק בהברחות של סמים בגבולות. קודם כל, אני אקח לדוגמת החרדים. קודם כל, אל תכלילו. עוני לא מביא בהכרח לפשיעה. אבל יש תכליל, ובית, שתשקיע בילד בדואי, כמו שאתה משקיע בילד חרדי, אתם יודעים שבתי ספר לכם נראים, אתם ראיתם איך הפרישים, מי עובד שם? אני מלמד במכללת ספיר, ויש שם כל כך הרבה בדואים שלומדים, נותנים, ויש אפליה מתקנת, ופותחים להם את השערים. מה אתם מדברים? שהם חוזרים הביתה, ביוב וכביש אין להם. טוב, הלאה. במסגרת מחקר שערכה חברת יפת מחקרי מדיה עבור עמותת הצלחה, נבחנה סוגיית ייצוג אנשים בשידורי שלושת ערוצי הטלוויזיה המרכזיים. מדובר בתקופת צי של משבר הקורונה. למרות שמדובר במשבר אזרחי ולא ביטחוני, בלטה הדרותן של נשים בקרב המומחים והפאנליסטים שהופיעו באולפנים. אבל לנו בפטריוטים יש שאלה קצת אחרת. מתי לאחרונה בדקו את ייצוג הימנים באותם ערוצים? לא רק ימנים, גם מזרחים ואשכנזים למשל. זה אף פעם לא, אני לא רואה בעין השביעית שהם, או המחקרי מדיה האלה, מי שעשה את המחקר הזה בדק. יש מחקרים שתמיד בודקים, זה נשים וערבים. אבל מקומות מדדים אחרים, כמו ימנים, או כמו דתיים, או כמו חרדים, או כמו מתנחלים, או כמו מזרחים, לא בודקים. אגב, זה לא מפריע לאותם כלי תקשורת לבקר כל מיני ארגונים או גופים אחרים, ששם לדעתם הייצוג של אותם ארגונים, או אותם פאנלים, אותם, לא משקף בדיוק את הרכב האוכלוסייה כפי שהם חושבים לנכון. יחד עם זאת, אני חושב שאי ייצוג של נשים, כלומר שיש פאנל שאין בו נשים, זה נראה היום מאוד מאוד צורם. אפשר להפוך ולהפוך. בתור האישה, אני רוצה להגיד, אני 25% מהפאנל ו-20% מהתוכנית. 20%. כן. 25 מהפאנל, כן, אוקיי. כן, כן. אני הולך וגדל. אז כן, אז אני, לי זה כן מפריע שיש תת ייצוג של נשים. אני בדרך כלל לא סופרת ראשים. היו כאלה שספרו... מה מפריע לך יותר, תת ייצוג של נשים או של ימנים? גם וגם, זה לא סותר, אגב, אני אגיד לך באמת, שאלתי שאלה. לי מפריע באמת שאני לא שומעת בתקשורת מבטא, אין עולים חדשים, זה לא מדינה של מהגרים כאילו, תביאו שאני אשמע מבטא. אין חרדים, אגב, אין חרדים. שאני אשמע מבטא אמריקאי שאני... אנחנו פה מקפידים להביא חרדים, אין חרדים, אין חרדים בתקשורת, יש אחד חרדי בכאן, כתב אחד.
צ'רקי לא חרדי, הוא ציונות דתית. ציונות דתית לגמרי. אין אתיופים. אני אגיד לך, יש אתיופי, יש קצת אתיופים. ערבים גם כמעט. קודם כל שדרניות ומגישות, כולל מגישות של מהדורות, יש לא מעט, צריך לומר את זה. נכון. וזה דבר לחיוב. דבר שני, אני מזכיר לך, עינות, להיות אישה זה לא בחירה. להיות ימני, להיות חרדי, להיות שמאלני, זה בחירה. אז זה לא אותו דבר? זה לא אותו דבר. נכון, אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, אמרת, הגדרת את זה נכון. אגב, חשבתי שהיום להיות אישה או גבר זה כן בחירה. אני אתן לכם דוגמה מהעולם שלי. אני במשך שנים הייתי מפרסם, במוסף לספרות, הייתי מפרסם דברים של אנשים, ולא הסתכלתי אם זה נשים או גברים וכו'. ואז יום אחד ירדו עליי רצח. איזה קבוצה של נשים משוררות, עשו סטטיסטיקה והראו שאני רק 13% מהמשוררות והמשוררים שם הם נשים, ומאז זה פקח את עיניי. מאז אני פותח, אני כל שבוע אומר, עכשיו תהיה בעמוד הזה אישה, תהיה בעמוד הזה אישה. דרך אגב, תעזרו לי חוץ. אבל על ימנים לא עושים את זה. בצדק, על ימנים לא עושים את זה. תעזור לי למצוא שמאלני היום בתקשורת, חוץ מפה בפתיות. אוי באמת, אוי באמת. בואו תמיד. לא, בואו נתחיל לחפש. אני אומר לך, נעבור. משהו קטן על נשים, כן. אם ראיתם, בכל הגוף שעסק בחזרה לשגרה, בהתוויית המתווה של חזרה לשגרה, לא היו נשים. ואני אמרתי, מה סופרים ראשים של נשים? אני לא עושה את זה. ואז פתאום אתם רואים שהמתווה של גני הילדים לא מחובר למציאות. והמתווה של החזרה לבית ספר לא מחובר למציאות. בואו, אוקיי. יש אנשים שמחוברים למציאות, תביא אותם אל השולחן הדיונים. אוקיי. רבותיי, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות אחרונה. תכף חוזרים. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נתקתק. תרשו לי לפנות באופן אישי לידי עם מדריכת הכושר שהייתי אמור לבוא אלייך ממש השבוע, פעם ראשונה לאימון של משקולות בחיי. תכננתי להגיע, אפילו שילמתי. ומה לעשות? הממשלה הרסה לי את התוכניות, אז אנחנו נצטרך להיפגש כנראה בעוד אי אלו חודשים, ועד אז אני אסתדר בלי שרירים ואני אעשה דברים אחרים. מתה בשבוע שעבר נעמה צהל, עורכת מכוננת וחוקרת ספרות, שהוציאה בין השאר בהוצאת רסלינג ספר נפלא שנקרא עיגול שחור, של חלומות של אדם חרדי שנשאר בעילום שם, ספר מופלא שהיא ערכה אותו והיא לקחה את סודה אל הקבר. מי האיש הזה? טוב, אני רוצה לדבר מעט על שיח השנאה שאנחנו שומעים על שקורה ברשתות החברתיות. ואני רוצה לומר, זה בדיוק הוא חופש הביטוי. ככה אנחנו חוגגים את חופש הביטוי. עכשיו, השנאה הזאת, זה לא שהיא נוצרה מאיפשהו שלו, היא תמיד הייתה. אבל כאשר היא באה לידי ביטוי ואנשים יכולים לבטא את עצמם, זה בדיוק הדבר שמונע אלימות. כי האלימות מגיעה במקום שבו אנשים חסומים מלהביע את הדברים שכל כך כואבים להם. זה חופש הביטוי וככה חוגגים אותו. אני רוצה לומר שלוש מילים. חופשה זוגית עכשיו. אם עוד לא התעבררתם בזוג מהגל הראשון, תעשו את זה מהר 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 לפני שנסגר עליכם הגל השני, לפני שחוזרים הילדים הקטנים לקפסולות, אתם זוכרים, ימים זוגיים כן, ימים זוגיים לא. כשיש עוד סבא וסבתא קצת ברקע שאפשר טיפה להיעזר בהם בזהירות, תעשו את זה עכשיו כי מי יודע מה ילד יום. שכוח, תודה רבה לכולם, תודה רבה לכם שם בבית, תודה לאופרה לקס, תודה לבני ציפר, לדוד רוזנטל וליריב אופנהיימר, וכאמור, תודה לכם, אנחנו ניפגש בעזרת השם מחר בשעה 9, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, ביי, צ'או, להתראות, אוהב, דקל.